אני רואה אחים לפעמים לא מסתדרים, אלי, לא מסתדרים. יצאתי מאיזה שיעור שלך, אצלך בבית, שיעור אצלך בבית, יצאתי, באו אליי אחים. פה פתח תקווה. קבעתי עם האחים האלה, נפגשתי אצלהם בבית, אצל אחד האחים. נפגשתי אצל אחד האחים. ישבנו עם האחים האלה. נהייתי אחרי שבוע או שבועיים בערך, קבענו איתם, הגעתי אליהם הביתה. ישבתי עם הנותו עם האח הגדול. האח הגדול היה פגוע, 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 אליהו, פגוע. אני ראיתי את האח פגוע, פגוע, כאב לי הלב. ואני אמרתי לאח, אמרתי, תקשיב, אתה יודע מי הכי נפגע? ההורים. אתה יודע מי הכי מסכן? ההורים. הוא היה ישב כזה, אתה יודע, אמר לי הרב, אני לא אסתירה לאף אחד. אני רק טוב עשיתי. אמרתי לו, כפרה עליך, אני מאמין לך. אני מאמין לך. אני בדרך כלל בא למקומות כאלה 20 דקות, חצי שעה, לא, הולך, אני הולך. הולך, אני גם הולך, אבל לפחות אני הולך עם חיוך. ישבתי שם, אני לא טועה, שעה. שעה ומשהו. ישבתי, התחננתי לך, אמרתי לו, גם אם אתה צודק, והצדק איתך, ומה שאתה אומר זה נכון, למען ההורים, מסכנים ההורים, הורים שייכים, מסוכסכים, ההורים האלה אין להם חיים. אם אני לא טועה, זה לפני זה שנה. נכון? בערך שנה. ואחרי השיעור שלך יצאתי איתם. אתה יודע מה זה הורים שהילדים שלהם לא מסתדרים ביחד? ההורים האלה הם בעלם למות. אתה יודע איזה צער זה לאבא ואמא, אני רואה את הילדים שלי ביחד, אני רואה את האח מגן על האח, אני מבסוט. אתה יודע מה זה ילדים לא מסתדרים, ההורים בא להם למות, למות, בא לו, לא בא לו לחיות. אין לנו שמץ של מושג. בסוף זה חוזר להורים האלה, שגם הילדים שלהם סוכסכים. מה שאתה עשי, אני לפני 5 שנים בדרשה שלי, בכיבוד הורים, אמרתי, ויה ולאביו. כתוב בתורה, ויה ולאביו. מה זה ויה ולאביו? ויה ולאביו? מה שאתה עשה לאבא שלך, זה מה שהבן שלך יעשה לך. אני פה אומר לאנשים, לאן אתם הולכים? לאן אתם רצים? מה אתם מחפשים? לאן אתם רוצים להגיע? בסוף מי שמרוויח מסכסוכים זה רק השטן שאוכל את האוכל שלו הכי טעים. האוכל הכי טעים של השטן זה סכסוכים ומחלוקות. מתי אדם אומר השטן נכנס אליהם הביתה? מתי? מתי אומרים שיש סכסוך, שאין שלום? מה אומרים? השטן חדר אליהם לבית. שיש שלום, השטן לא יכול לחדור. שיש שלום, אין קשר לשלום ולשטן. אבל שיש מחלוקת, זה השטן.